אני לא מצליח להבין, רבותיי, על מה אנחנו חיים כל החיים, לרצות את הדודה והדוד והסבא והסבתא והשכנים והחברים מהעבודה והחברים מהברנג'ה. תפסיק בלבל את השכל. ומה עם אבא שלך שרואה אותך טיפש מטופש, שלפניו תבוא למשפט ואז תעמוד עם לשון בחוץ? מה תגיד לו? מה תספר לו? הלא היום ההוא יום עברה והענקה, צועק רבנו ניסים בבידוי שלו ביום הכיפורים. זה יום נורא והיום שאין לו פדיום, אתה עומד לפני הקדוש ברוך הוא, אתה והוא. מה תספר לו? למה לא שמעת את מצוותיי ואת חוקותיי? אתה הולך לעמוד מולו, אח שלי. זה לא בדיחה. כי לא איראני האדם וחי, אומרים חזל וחי לא איראני, אבל אחרי מותו איראני. ואז... איזה פחד. אמר רבחה כהן ברדלה. אמר רבחה כהן ברדלה, כך אומר המדרש בתנחומה. היי אמר רבחה כהן ברדלה, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. ומה יוסף שקטנם של שבטים היה, לא יכלו אחיו לעמוד בתוכחתו. אנו שיבוא הקדוש ברוך הוא ויוכיח כל אחד ואחד לפי מעשיו, על אחד כמה וכמה. מה תגיד לו? אתה יכול לשקר? שמע כל ברור. וביד כל האדם יחתום, אומר הזוהר הקדוש על הפסוק, וביד כל האדם יחתום, ש... כל לילה הנשמה של האדם עולה למעלה, ידוע, האדם ישן, אומר בידיך הפקיד רוחי, פדית אותי אדוני אל אמת. ובבוקר שקם אומר מודה אני לפניך מלך, חי וקיים, שחזרת בנשמתי, בחמלה, רבה אמונתך. אלוקיי, נשמה שנתת בי טהורה, אתה בראת, אתה יצרת, אתה נפחת בי, אתה משמירה בקרבי, אתה עתיד לתילה ממני, אולי חזירה בי לעתיד לבוא. כל זמן שהנשמה בקרבי מודה אני לפניך השם אלוקי ואלוקי אבותי. איי איי איי, איזה תפילה על הנשמה. הנשמה עולה למעלה, וכשהיא מגיעה בלילה אומרים לגברת, מה עשית כל היום? וכל מה שעשה כל היום, בין אם טוב ובין חס ושלום להפך, הכל רשום, והיא חותמת למטה את השם שלה חתימה על כל יום. בא אדם אחרי 120 אומר אני לא עשיתי וכן עשיתי. אומרים לך, קודם כל תראה את התמונות, בדבר שני, הנה חתימה שלך. כל לילה חתמת. זה אתה? הנה. על מי אתה עובד?